תודה לבורא עולם. מה זה הכרת הטוב? כמה אנחנו צריכים להודות לשם. טוב, בשם השם נעשה ונצליח. חבר'ה, אני גם רוצה להתחיל עם משהו. תראו מה זה בן אדם שעושה משהו קטן לכבוד בורא עולם, מה זה בשבילו דבר ענק. איך בן אדם ככה שעושים משהו קטן, אתה נותן משהו לכבוד בורא עולם, אתה נותן לו משלו, כי אתה ושלך שלו. הכוח שהוא נותן לך, והוא הרי, הכל זהו, נכון? תראו מה זה דבר קטן הבא שעושים לכבוד בורא עולם. ראית, זה הרב זיאד טיפר את זה משהו מבין. חבר'ה, היה איזה יתומה אחת, אחרי ה-7 באוקטובר, יום ראשון, התקשרה לרב זיאד, מדברות, התקשרה אליו, אומרת לו, תשמע, כבוד הרב, אני רוצה לתרום 6,000 שקל. הוא אומר לה, מאיפה? היא אומרת, אני יתומה, אין לי אבא, אין לי אמא, אני לא יודעת מה לעשות, אבל מה, יש לי חסכתי שקל לשקל,